האם מעשה האהבה שלי יהפוך לטכני אחרי שאלמד את הקורס? בשום פנים, נהפוך הוא. מעשה האהבה שלך יהיה טבעי, הוא יהיה חי, תוסס ובלתי צפוי, ומלא בתשוקה על כל רבדיה. מהעוצמתית והלוהטת ביותר, אל העדינה והרכה, מלאת ההתמוגגות. למעשה, מעשה האהבה הרגיל הוא טכני, במובן המלא של המושג. דהיינו, ניתן לחיזוי ברור מהתחלתו ועד סופו. הוא מחל בגירוי המתגבר לפעמים מהר יותר, לפעמים מהר פחות, עד שהוא מגיע לפורקן המסיים את מעשה האהבה ולשיא העונג, שיהיה בתקווה של שני הצדדים, אולם על פי רוב הוא שיא של צד אחד. מעשה האהבה זה עשוי כמובן להיות מענג יותר או מענג פחות, מרגש יותר או מרגש פחות, אך בכל מקרה זהו מעשה האהבה הממוצע, פחות או יותר. לעומת זאת, מעשה האהבה של גבר היודע את השליטה בשפיכה הוא חסר גבולות ומגבלות, חסר תסריט. אצלו כל מעשה אהבה הוא שונה ומיוחד ובלתי דומה לזה אשר הוא חווה בעבר או שיחווה בעתיד. הוא נהיה כה טבעי שהוא כמו מוביל את עצמו. בני הזוג נכנסים למעשה אהבה בלא כל ציפייה או ניסיון להובילו למקום מסוים וידוע מראש, כי הם בתחושת סקרנות ופליאה. כיצד זה ירגיש הפעם? כיצד זה ייראה? מעשה האהבה נהפך להרפתקה מפליאה, בעלת אינספור רבדים, מסע של ממש, אליו תוכל להזמין את בחירת לבך בביטחון ובזרועות פתוחות. בדרך התאו תלמד את העקרונות אשר יפתחו בפניך את אותו מעשה האהבה חסר הגבולות, בתהליך מדויק, מובנה ונעים. התהליך הזה, כיאה לכל תהליך, כמובן, יש לו התחלה, אמצע וסוף. בתחילתו, אתה מבין את הידע החדש בשכל ומתנסה ביישומו על גופך, והופך את הידע התיאורטי לידע חווייתי. באמצע, אתה צובר ביטחון ומשתפשף בידע החווייתי החדש שרכשת. בכל יום אתה משתפר ומתחדד, ובסיום התהליך נהיה הידע שרכשת שלך לתמיד. הוא נהיה הטבע שלך, ואתה משתמש בו באופן ספונטני לגמרי.